סוג של התאבדות. יש לי הכל, למה אני צריך להתאמץ יותר? סוג של התאבדות, אתה כאילו מקצר את חייך. במינה? זאת אומרת, כל פעולה שאתה עושה סוג של התאבדות. עכשיו, נגיד שאתה הולך לאכול אפילו, בסוג של התאבדות, כי את מה אתה מאבד? אתה מאבד את המקום שבו אתה אומר, זה לא משנה אם אני אוכל הרבה אוכל. כאילו, הכל טוב לך, אתה אומר, לא, מה נגיד זה טוב לי? בוא נגיד זה טוב זה, מה אתה מתאבד? נכון, כל צמצום זה התאבדות. אתה מצמצם את החופש. כל דבר שאתה אומר, אני רוצה את זה, מה, אתה מתאבד? למה אתה מתאבד? שיהיה בטוב, למה אתה צריך להגיד זה טוב זה רע? ובזכות שאתה מתאבד, עכשיו יש לנו את ה... אז כאילו זה שיא הנפרדות להתאבד. מצד אחד. למה שיא נפרד? מה זאת אומרת שיא נפרד? כי אתה אומר, כאילו, חבל לי כאן, לא טוב לי כאן, אני מתאבד, אני רוצה מהמשחק. אתה רוצה לצאת מהמשחק. שאלה, אתה יכול. אבל זה לא שאתה מיואש לגמרי, זה הסברתי את זה אין סוף פעמים. אתה אומר חרה לי כאן, אם בן אדם באמת שבור לגמרי, אין אפילו את הכוח ללכת להתאבד. הוא בא לו כל כך חייף, אומר, אין לי כוח להתאבד. אם זה ייפול על התקרה, שייפול. אני לקום, אין לי כוח. ועוד לעשות את כל המאמצים. אם באמת רע לך, אתה פשוט לא עושה כלום. זהו, אתה אומר, נכנעתי, לא עושה כלום. מה, זה היה לך טוב. אבל אם אתה אומר, לא, אני כל כך רע לי, ועכשיו אני אתאמץ לתשנות את זה, אז לא כל כך הלכה, אתה עוד יש לך רעיונות, וזה, אתה אומר, אם אני אתאבד, יהיה ככה, יהיה ככה, יש לך בראש מלא ספקולציות. אפשר, אפשר, ברור. אני חושבת שאני מניחה שבן אדם ש... ראיתם את זה אופי? אני חושבת, אני מניחה. יפה. מה הייתה? קרה מהר. מה אני חושבת? איך נפה למניחה? כן. אני אגיד משפטה לפני כן. כן. לגבי הייעוץ, שאם בן אדם, בדרך כלל אנשים תרבים, הם חושבים שבמקום אחר יותר. לא ממקום של ייעוש מוחלט. אם אני ייעוש מוחלט, גם שמה לא בסדר. היו, פשוט כמו שאמר, אני מבטלי. בגלל שהם חושבים שבמקום אחר יותר טוב, אז הוא לא יגיד לזה מסוים. עכשיו, מה שהוא אומר זה לא נכון. למה זה לא נכון? מה הוא אומר? הם מתאבדים כי הם חושבים שהם במקום אחר יותר טוב. עכשיו, אני נגיד התאבדתי כי חשבתי שהם במקום אחר יותר טוב. מה זאת אומרת? אמרתי, בשום מקום זה הכי טוב. בוא נתאבד לשום מקום. אתה מבין? תראה, מה שאמרת זה נכון מהיבט מסוים. בסדר, אבל בוא נסביר את ההיפוך. אני אומר לך, תתאבד. בשום מקום זה הכי טוב. תתאבד לך לכלום, תתאבד לאחד. בסוג של התאבדות בתכלס, כדבר, מה יכול לקרות? זה הרבה יותר גרוע מאשר להתאבד. כאילו, כדבר, זה יכול לקרות לי הכי גרוע. כן, אבל זה לא בדיוק, זה טוב. לא, באתי להראות שגם בצד של להתאבד במקום אחר יותר טוב, גם בזה יש שכל. כאילו, גם במישהו שאומר, שם יותר טוב, גם בזה עצמו יש שכל. הוא כאילו מתאבד למען הכלום. לא, אני אומרת, יכולים לחוות את... נגיד שמשהו מאיים אליך, אני אומר לך תתאבד. מה הכוונה תתאבד? תגיד מה שיהיה יהיה. זה סוג של התאבדות. אבל ההתאבדות הזאת משחררת אותך. אם הלכת עד הסוף, שרים התאבדת חלקית, מה קורה מישהו נסה לקפוץ, נסה להתאבד ולא מצליח? נהיה נכה. אז זה עוד יותר סובל. אני אומר לך, תקשיב, תתאבד אבל עד הסוף. מה שיהיה יהיה עד הסוף. אם תגיד מה שיהיה יהיה לא עד הסוף, אז הוא גם ימשוך אותך, כי לא התגוננת, וגם תסבול, כי לא אמרת עד הסוף מה שיהיה יהיה. אני אומר לך, תתאבד עד הסוף, מה שיהיה יהיה עד הסוף, סופי. אז, מה שיהיה יהיה. מה את רצית להגיד? שבן אדם שמופיע, מרגיש שהוא... פשוט הוא לא יכול לשאת את המצב שהוא נמצא בו, והוא חושב... שיש לו תקווה. לא לעצמו. שאם הוא לא יהיה, אז לסביבה שלו יהיה טוב יותר. אף אחד לא עושה בשביל הסביבה. כי לדוגמה... תקשיבי, אף אחד בעולם, אף פעם, לא עושה שום דבר בשביל הסביבה. אף אחד, אף פעם, לא עשה, לא עושה, לא יעשה בשביל הסביבה. אם הוא חושב שאם הוא בגלל מצב כלכלי רע, הוא לא מצליח לדאוג למשפחה שלו, לסביבה שלו, הוא יודע שאם הוא יתאבד, אז יש איזה שהוא ביטוח חיים למשל, הוא עושה את זה בשביל עצמו, לא בשבילם. כי שהוא לא יכול לסבול את זה שרע להם, אז הוא מתאבד.
למרות שהרבה פעמים הם היו אומרים, עכשיו עוד נהיה לנו עוד יותר רע, היינו מעדיפים שתהיה פה ושישאר רחובות ושאר שתתאבד, אבל לא באמת התאייץ איתם. אבל לא, אבל אני רוצה שלכם יהיה טוב ככה, אבל סליחה, אתה עושה בשבילנו? למה אתה מתאבד? אנחנו רוצים שתשאר פה. אז הוא, כי הוא אומר, אני רוצה בשבילכם לפי איך שאני רוצה שיהיה לכם טוב, אז אתה לא רוצה בשבילנו. בן אדם חי, רע לו מזה שלא ישתלם כסף, אז הוא מתאבד כדי שיתקבל את הביטוח, נגיד. אבל זה אומר שהוא לא עשה את זה בשבילה. הוא עשה את זה בגלל שהוא היה רע לו מזה שהוא חשב שרע לה מזה שאין. כי הוא לא היה כך שקור במצב הזה. קודם כל את מבינה שהוא לא עשה בשבילהם, הוא עשה בשביל עצמו. נגיד שחייל קופץ על הרימון. הוא מתאבד. להציל חברים. למה הוא מתאבד? להציל את עצמו במחשבה שהוא יחיה שיכולתי להציל אותם ולא הצלתי. הוא מדמיין. אם אני אחיה, אני לא מפצל הרימון, כמה רע יהיה לי. אז הוא מפחד מהרע, אז לכן הוא מתאבד. לא מתאבדות, אבל הוא לא מציב אותם בכלל, מה אכפת לו מהם? הוא משאיר עצמו עושה. או שם, עכשיו של הגיבור. זה אינסטנקטיבי, זה אינסטנקטיבי קורה, זה אינסטנקטיבי. מה אתה קשור אליהם בכלל? הם הולכים למות בכל מקרה. מה אתה על זה? אבל לא, אבל אני לא רוצה שיגידו שבגללי הם מתו קודם. כל כך רע לו מזה שהגידו שבגללו הם מתו קודם, שהוא הולך ומתאבד. הבנת? מה את אומרת? עכשיו בוא נדבר עוד שנייה אחת על הנושא של ההתאבדות. בהיגיון, היה אחד הנורא. אמר, מה הפתרון? הפתרון, כל הנעליים צריך לזרוק מהבית. אמר, אם אני זרוק את הנעליים, אמר, למה רע לי? התחיל לשאת, לחשור לו שלמה רע לי, הגיע למסקנה שהדבר שכל החיים שהוא עושה רצוף זה שהוא נועל נעליים. אבל כנראה שזה הסיבה שרע לי. אמר, אם אני זרוק את הנעליים, ואתה זרק את הנעליים, מה קרה? נשאר גם רע. עכשיו, שאל איך יכול להיות, אבל מגיל אפס הייתי עם נעליים. ומגיל אפס גם היה לי רע? עכשיו, זרקתי את הנעליים, איך הרע נשאר? אז אמרו לו, תקשיב, נכון, זרקת את הנעליים, אבל נשאר גם החולצות. אז אמר, טוב, לזרוק את כל החולצות. אז הוא זרק את כל החולצות, עדיין נשאר לו, אמר, רגע, אבל איך זה יכול להיות? וזרקתי את כל הלילה, את כל החולצות, כאילו ביטלתי את הלבוש, ואיך יכול להיות שעדיין רע לי? אז אמרו, לא תקשיב, אתה מגיל אפס, יש לך חמש אצבעות. הסיבה שרע לך זה כי יש לך אצבע, יש לך חמש ולא ארבע. תוריד אצבע, יהיה לך טוב. לך תדע, תוריד אצבע, עדיין רע. אמר, אבל איך זה יכול להיות? אבל אין לי אצבע, אז זה נחרד. בכל מקרה הוריד את כל היד וזה, זה. בסוף הוא הגיע למסקנה.